שלום לך ילדי, שלום מאימא. את מכתבך קיבלתי, בני הטוב. ולו ידעת מה שמך בו אימא, היית קצת יותר מרבה לכתוב. ושוב אני חובשת משקפיי, ושבה בו לקרוא גם לשנה. חבל רק שקרו קצת העיניים, והדמעה קצת מפריעה גם כן. אתה כותב לי שקיבלת סרט, ושלרעה שמה אתה מתאים. אינני מבינה מה זאת אומרת, אך אם זה טוב אשלח לך סרטים. תתלה מיד פתקה שהיא שלך.